שלום לכם, היום נדבר על שבר ברדיוס המרוחק ביל נחמד כבן כמה אתה? תשע. אז השובב הזה חשב שהוא נינג'ה גדול ועשה שבר שהוא אחד השברים היותר נפוצים בשורש כף היד. השבר נמצא באזור הזה כאן, בדיוק פה, כאן. הוא לא נמצא פה למעלה. מה שתוכלו לראות כאן למעלה זוהי לוחית הצמיחה. העצם נראית שבורה, אבל היא לא שבורה. זה האזור של לוחית הצמיחה, שבזכותה אתה תהיה גבוה יום אחד. אוקיי? אז לוחיות צמיחה פתוחות מראות לי שזהו צילום של ילד, ולוחית הצמיחה כאן לא נפגעה, בניגוד לחלק מהשברים שקורים של שבר בלוחית הצמיחה. לעומת זאת, יש לנו כאן שבר דחיסה, שנקרא buckle fracture, ולחלק מהאנשים קוראים לזה בטעות שבר ענף ירוק, שזה שבר שונה לחלוטין, שבו עצם בצד אחד נשברת ובצד שני לא. אצלך כאן יש שבר דחיסה, בקל, השבר נדחס בצורה עדינה מאוד, רואים את זה כאן, רואים שלוחית הצמיחה היא תקינה לחלוטין, ותקבל גבס, תאכל מוצרים שמכילים סידן, למה? לחזק את העצמות. מצוין, לחזק את העצמות, ואתה יכול לאכול גם טחינה ולאכול גם סרדינים. סרדינים זה דבר מאוד מאוד טעים, זה דגים כאלה מגעילים מלאים בשמן. אבל okay. אתה יכול להתמקד בקוטג' וגבינה צהובה, ויש עוד הערה קטנה אחת, פיצה לא עוזרת לנו לספיגה. למה? כי הגבינה על הפיצה מגיבה עם העגבניות שבה רוטב, האוקסלט בעגבניה מונע את הספיגה. ולכן פיצה לא נחשבת אצלי. קורנפלקס אתה יכול. אפשר, אבל רצו לאכול דברים אחרים יותר בריאים. עכשיו הגעתי עם פיצה. מצוין. זה מאוד עוזר לנו, ונחסים לך גבס והכל מצוין. בריאות, בהצלחה.